אז מה, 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 מה קורה? מה שלומך? אחר? סתם. הפוך, הפוך לגמרי, פתאום הכל... ובום, הכל התהפך לי, אני לא... בסדר, נו, אל תגיד שלך, כל אחד היה מתהפך במצב שלך, אתה יודע. נכון, גם דל מתהפך. אבל תגיד, זה לא גורם לך לחשוב? על מה? אתה יודע, על מה שהיה לפני המסיבה, זה... שם, שדברי ברור, מה... שם, מה שכאילו... כאילו, אני מרגישה שבאמת אני יכולה רק לדמיין את מה שעברת אתמול במסיבה. זה באמת משהו... כאילו, שיא ההשפלה. לחשוב שכל העולם רואה אותך בשידור חי, כאילו, רואים איך משפילים אותך ויורדים עליך וצוחקים עליך, ואתה עיוור, כאילו, לא רואה שום דבר, כאילו, עם הראש בקיר. זה פעם שמה ש... כאילו, פעם... חלק. תגיע לנקודה.